אלא נגיד זכה בלוטו. יש? זכה בלוטו. איזה כזה לזכות בלוטו? הולך שם בתל אביב למקום הזה שנותנים את הכסף. איפה הוא גר? גר באשדוד נגיד. יש לו את הטופס שהוא זוכה, אמרו לו בתל אביב יש מקום, לך תפרוט את הכסף שמה, תן להם את הטופס, הם יעבירו לך את הכסף לחשבון. ההוא תרוי שבלי כסף, בלי כלום, וקח אוטובוס. לפני שהוא בא לעלות לאוטובוס, בא אוטו, העיף אותו 2 מטר. פגע באוטו. אמרו, וואי, באתי לזכות בקטע עכשיו תאונה? מה זה תאונה? איך תאונה עכשיו? הם באים לעזור לו, הוא קם להם. יש לך שקרה בסביל האמבולנס. איזה אמבולנס? מה יש לכם? איזה אמבולנס? אני הולך לפרוט את הכסף, לא כואב לך? לא מרגיש כאילו עזבו אותי. עולה לאוטובוס, נוסע, מבסוט כולות, מדמם, יורד מהאוטובוס, פוגע באופנוע. אם העיף אותו 5 מטר. מזמינים אמבולנסים, כלום, הוא פותח את העיניים, רץ, קופץ להם, הוא לא תשכב, אגב, נבדוק לך. איזה אגב, איזה תבדקו לי, לא הולך לקחת את הכסף. למה הוא לא מרגיש כלום בדרך? הוא יודע מה יש לו ביד. הדתיים, המאמינים שיודעים מה יש להם ביד, מה התורה, גם אם הדרך פה קשה להם, לא אכפת להם, הם לא יודעים מה הם הולכים לקבל את השכר, מה הם הולכים, איזה טופס יש להם ביד. יש להם טופס של מצוות, נצח למגן עדן, טופס של תפילין, נצח למגן עדן, אז הדרך פה לא נראית להם כזה, תראה את השמחים האלה, קופצים בכביש כל היום, רוקדים, מה יש לך? בוא נעים לך, יש לך 12 ילדים, למה אתה שמח? הוא יודע מה הוא לומד, למה הוא מתאמץ, הוא מבין את השכר של התורה.